כולם, אחר צהריים טובים, ברוכים הבאים לוובינר שלנו בנושא טירוף היוניקרון הישראלי על סטארט-אפים, הנפקה בארצות הברית ושיקולי רגולציה. אני רועי פרנק מחברת רפיניטיב, מנהל מחירות פה בישראל. רפיניטיב ככה למי שלא מכיר, תומסון רויטרס לשעבר, היום חלק מהבורסה של לונדון, עושים הרבה שירותים ברחבי העולם, יש לנו כ-40,000 לקוחות מהסקטור הפיננסי ואנחנו וחברות אחרות, אנחנו עוזרים להם עם כל מיני דברים, בין אם זה תחומים של מסחר, השקעות, תהליכי הכרת הלקוח, ניהול סיכונים, ובמלחמה כנגד הלבנת הון. היום למעשה אנחנו בחרנו לעשות את הוובינר הזה, שהוא חלק מסדרה של וובינרים שאנחנו עושים בעברית, בעצם מתחילת הקורונה. עד עכשיו עשינו אותם מהבית במחשב, והיום אירוע משמח, נפגשנו כולם במשרדים של JFrog, לעשות את זה איתכם. אז ככה, לפני שאני נותן לחברים המיוחדים שאיתי פה לדבר, רק כמה דברים של housekeeping, איך אנחנו משתמשים בפלטפורמה של הוובינר. בעצם, אם יש לכם שאלות תוך כדי הדיון, תקלילו אותם, יש חלון של Q&A, למטה יש כזה אייקון, תלחצו עליו, תרוצו. חוץ מזה, בסרגל כלים הזה תמצאו עוד דברים, לגשת למידע נוסף, ברושורים, דברים כאלה. אם יש לכם בעיה טכנית גם תגידו לנו באותו מקום, וזהו, ובואו נעבור למנחה שלנו, למתן חודורוב, הפרשן הבכיר של חדשות ערוץ 13 לענייני כלכלה. אליך מתן. תודה רבה רועי, ותודה לרפיניטיב על ההזמנה, תודה רבה לג'ייפרוג על האירוח, ותודה לשניכם, שירן ושלומי, שבאתם לכאן היום. בהחלט אירוע משמח שבו אנחנו נפגשים לראשונה בפורמט פיזי, סימן שבאמת עברנו כנראה את הגל הרביעי של הקורונה. ודווקא בזמן המשבר הזה שגרם לטלטלה עולמית עצומה, חלום הסטארט-אפ הישראלי עבר, אני חושב, שינוי משמעותי. אם פעם השאיפה האולטימטיבית של כל יזמית או יזם שפתחו חברה הייתה למכור אותה כמה שיותר מהר וכמה שיותר מוקדם לתאגיד אמריקני ענק בכמה מאות מיליונים או מיליארדי דולר במקרה של החלום הגדול, היום היזמים מעוניינים לגדל בעצמם את החברות כמה שיותר זמן וכמה שיותר רחוק, כדי להכין אותן להנפקה. ההנפקה לא תקרה כאן בדרך כלל, אלא בארצות הברית, לרוב בנסדק, אבל היא תאפשר ליזמים שליטה לא רק ברעיון, בתצורה הראשונית שלו, כבר לא רק איזה ראש יהודי שממציא לנו פטנטים, כמו שהסבתות היו אומרות, אלא שליטה בפיתוח המוצר, בחיי המדף שלו לטווח הארוך, באסטרטגיה העסקית שתוביל את החברה שאותה הוא אגב וחלם, בעצם עסק ישראלי לכל דבר שנמצא כאן כדי להישאר, וכמובן גם נתח במניות החברה לאורך זמן, בעצם שימור השליטה בידי קבוצת היזמים מישראל. והליך ההתבגרות הזה פגש את ההייטק הישראלי בתקופה מעניינת מאוד, שצריך היה לספק המון פתרונות טכנולוגיים לעולם בתקופת מגפת הקורונה. זו הייתה תקופה שחצי מהאנושות חוותה אותה נורא והיום מבחינה כלכלית, אבל סיפקה גם הזדמנויות צמיחה לא מבוטלות למגזר ההייטק, והתוצאה היא הנפקות ענק שרק את חלקן נציג לכם עכשיו. בשקף הבא אנחנו רואים כאן מבחר דוגמאות, כולל JFrog שבמשרדיה אנחנו מתארחים היום, אבל גם פיוניר ואיירון סורס ומונדיי וסימילר ווב וסנטינל וואן, למונייד, טאבולה, רשימה חלקית בלבד של חברות שעשו את זה פחות או יותר בשנה האחרונה, כשהפכו ציבוריות, יוניקורנס שהונפקו בדרך כלל בנסדק ומאז נסחרות בבורסה. עכשיו, הסיפור הזה של גל ההנפקות העולמי מייצר לא רק מתעשרים חדשים ולא רק הזדמנויות עסקיות, אלא גם הרבה אתגרים שקשורים, אני חושב, להרצה של החברה לתקופה כל כך ממושכת, הרבה יותר גדולה בממדיה מכפי שההייטק הישראלי הכיר עד היום. צריך לבנות בסיס לקוחות רחב יותר מבעבר, להתמודד עם סיכונים משפטיים שעליהם שירן תכף תדבר, ורגולציה ענפה, להתמודד עם תקופות פחות טובות, להתמודד עם תחרות על עובדים שהפכו למצרך מאוד מבוקש, בעצם המטבע העיקרי שבאמצעותו ההייטק הישראלי ממשיך להתפתח, זה גורם להקפצת שכר, למלחמה על טלנטים, והשאלה הגדולה היא איך עושים את המעבר הזה, מסטארט-אפ קטן, ואז יותר גדול, ועדיין פרטי, לחברת ענק ציבורית, איך מכינים את החברה למעמד כזה, מה האתגרים בדרך, מה הקשר בין צמיחה עסקית להתמודדות עם רגולציה, ועל כל אלה ועוד הרבה עניינים. אנחנו נדבר עם שניים שהיו ועדיין שם, שלומי בן חיים, המייסד, השותף והמנכ"ל של JFrog, ועורכת הדין שירה נאוי, היועצת המשפטית הראשית ל-monday.com. מיד נהיה עם שניכם. גם רועי פרנק, מנהל המכירות הראשי של רפיניטיב, נמצא איתנו. אבל קודם אנחנו רוצים ברשותכם להציג כמה שאלות סקר לכל המשתתפים שאיתנו, שאלות שיאפשרו לכם לתת לנו רפרנס, איפה אתם עומדים בכל מה שקשור להייטק הישראלי, וישמשו אותנו גם להמשך הדיון. אז בואו תענו עכשיו, קודם כל, האם להערכתכם ולהערכתכן, הנפקות היוניקורנס בנסדק או בבורסות אחרות, יימשכו גם ב-2022. אנחנו מדברים על יוניקורנס ישראלים כמובן. כן, בקצב עוד יותר מהיר, כן, בקצב דומה לשנה החולפת, או כן, אבל בקצב איטי יותר מאשר בשנה החולפת. אתם רואים שאין אופציה להגיד לא. זאת אומרת, זה בדיוק מה שבאתי להגיד. אין מצב שלא יהיו הנפקות של יוניקורנס, השאלה היא רק באיזה קצב. אז בואו קחו 15 שניות אם אתם צריכים כדי להשלים את המענה על שאלת הסקר הראשונה שלנו. אני יכול לשאול אתכם גם אחרי ששלומי ושירן יגידו, אבל אז לא נקבל תוצאות אותנטיות. אז עוד 5 שניות כדי לענות לשאלה הזו, האם להערכתכם ההנפקות של יוניקורנס יימשכו גם ב-2022, בקצב מהיר, בקצב דומה או בקצב איטי יותר? 3, 2, 1. שאלה נוספת שנבקש להציג לכם, פרובוקטיבית יותר, היא האם לדעתכם הגיוסים ליוניקורנס הם בועה שסופה להתפוצץ אחרי שיצא ממנה האוויר? אולי יתברר שהמשכורות גדולות מדי על ההייטק, אולי יתברר שההשקעות כשלו, אולי יתברר שהשווים היו מוגזמים. אז בואו תגידו מה דעתכם, האם הגיוסים משקפים לחברות שווי אמיתי? האם השווי מעט גבוה מדי, אבל לא בועתי, כלומר נראה ירידה, אבל לא התרסקות, או שמדובר בבועה שתתפוצץ כמו ב-2001, לא פחות. 20 שנה, אגב, אנחנו מציינים לפיצוץ בועת ה.com בימים אלה. מקווים לא להיות שם יותר, אבל בואו תגידו מה אתם חושבים. האם הגיוסים משקפים לחברות שווי אמיתי? האם השווי גבוה מדי, אבל לא בועתי, או שמדובר בבועה שסופה להתפוצץ כמו לפני 20 שנה? 5 שניות אחרונות לענות לשאלה הזו. ואנחנו כבר עוברים לשאלה האחרונה. זה לא איזה ערב שאלות ותשובות, אלא עוד שאלת סקר קטנה שנציג לכם לפני שנתחיל בדיון המרכזי. האם בעיניכם סייני השכר בהייטק הישראלי הם תופעה חיובית? האם זו תופעה חיובית כי אלפי עובדים מרוויחים טוב ולא רק קומץ יזמים? האם זו תופעה חיובית אבל רמת התגמול הנוכחית קצת מוגזמת ומייצרת סיכונים להמשך ההתפתחות של הענף? או שזו תופעה שלילית כי החברות יעזבו את ישראל והתפתחות התעשייה שעליה דיברנו בדקות האחרונות עלולה להיעצר? בואו תענו, כל אחת ואחד, מה הערכה שלכם? האם שיאי השכר שנרשמו בהייטק הם תופעה חיובית בזכות הרווח שרשמו אלפי עובדים במשכורות גבוהות ואופציות, או שרמת התגמול הנוכחית מעט מוגזמת, אבל זו בסך הכל תופעה טובה, או שלא, החברות יעזבו את ישראל והתפתחות התעשייה תיעצר? 5 שניות אחרונות לענות לשאלה הזו. אני חושב שמיציתי את מכסת הדיבורים שלי לוובינר, אז אני מעביר אליכם. נתחיל איתך, שלומי בן חיים, מנכ"ל, שותף, מייסד JFrog. בוא, 60 שניות על עצמך, לפני שניגש לביזנס העיקרי. אהלן. אהלן. איזה כיף שבאתם. תודה לשירה, למתן, לרועי. שמי שלומי בן חיים. מצחיק שאמרת את זה, בדרך כלל אנחנו לא רגילים בתעשייה שמציגים אותנו בעברית, פתאום שמעתי מנכ"ל ושותף ומייסד, ובדרך כלל שאני מציג את עצמי, אני אומר שאני בעלה של דנה אשתי ואבא ל3 בנות, גל, רז ואורי. גם בחיים הפרטיים אני שותף ומייסד של המשפחה, מנכ"ל, כמו שאתם מבינים, עם 4 נשים בבית, זה פחות קורה. אנחנו גרים בקליפורניה ב8 שנים האחרונות, שמח מאוד לבקר בארץ. JFrog, חברה שיזמנו פריד סיימון, יואב לנדמן ואני ב-2008, הקמנו את החברה. 2009 פיזית ממש התחלנו את הפעילות. זו חברה שנייה שלנו, החברה הראשונה, Alpha CSP, נמכרה בשנת 2005. תכלס, אני נשוי 21 שנה, ואני גם עובד עם שני השותפים האלה 21 שנה. לא יודע מה יותר דומה לניסויים. JFrog חברה שמספקת פלטפורמת DevOps end-to-end, לנהל את כל מה שקשור בבנייה, הבטחת, שחרור תוכנה בשביל לייצר continuous update, מה שאנחנו קוראים. כי בסוף כל העולם הזה של תוכנה מנסה לייצר חוויה יותר טובה ליוזר, וחוויה יותר טובה ליוזר אומרת שהתוכנה מאובטחת ומעודכנת, ולא משנה מאיזה תחום של תוכנה אתה מגיע, או מאיזה תעשייה אתה מגיע. זו המשימה שלנו. אנחנו קוראים לזה Liquid Software, בגלל שבוויז'ן של JFrog אנחנו רואים Software Updates Happen Continuously. 900 עובדים היום בחברה, אנחנו קוראים להם 900 ספרדאים, ב-14 ביצות המשרדים, ואני נורא שמח על ההזדמנות להיות פה אתכם הערב. גם אנחנו שמחים. תודה רבה, עורכת הדין שירה נאוי, אולי כמה מילים על עצמך, ואז נתחיל. אז אני שירה, גם לי יש 3 בנות, רוני, לי ומיה, נשואה לרונן, שמאוד עזר לי להגיע לכאן היום, בזמן. אני היועצת המשפטית הראשית של Monday, לפני כן הייתי בוויקס, מסבב בי של וויקס עד 4 שנים אחרי ההנפקה, אז ככה חוויתי 2 הנפקות בעולמות שונים לגמרי. Monday היא מערכת הפעלה לארגונים, למעשה שאפשר לנהל ב-Monday כל דבר. אז יש לנו לקוחות שמנהלים שחרורים של שירים וסרטים מהחברות המדיה הגדולות בעולם, עד לחברות כמו WorldCheck שמנהלות מסעיות, וכאלה שאפילו מנהלים את החשבון המשותף עם בני הזוג שלהם. אז זה ממש רחב, חברה בערך גם 900 עובדים, ואנחנו בזורים ברחבי ארצות הברית, עיקר הסניפים שלנו באמת בניו יורק, יש לנו סניף קטן סן פרנסיסקו, תל אביב כמובן, סניף הגדול ביותר שלנו, עכשיו יש לנו 2 סניפים קטנים בטוקיו, ברזיל, ויש לנו סניף בלונדון. זהו, שמחה להיות כאן, לדבר על הנושא הזה. כולנו. זה בדמי. לגמרי, ורועי כבר הציג את עצמו, אז בואו ניגש ישר לדיון. שלומי, מתי הפכנו לכאלה? איך קרה שבתוך תקופה קצרה, ההייטק הישראלי עבר את המהפך הזה מהחלום על אקזיט מהיר לחלום על בנייה איטית ומהירה, אבל בנייה ישראלית של חברות ענק, יוניקורס? כן, קודם כל, זו הבחנה מדויקת, כי העובדות בשטח מדברות. לא צריך להוכיח את זה, או אתה יודע, אמרת, הסבתות ניסו להגיד לנו שהמוח היהודי, זה משהו כזה קצת אמורפי. פה יש תוצאות בשטח, אני חושב שכמות ההנפקות בביליונים של דולרים רק בשנת 2020 ו-2021 גם הכניסה לקופת המדינה לא מעט כסף, מה שהפך את ההייטק הישראלי גם ליצואן מספר 1, שזה גאווה בפני עצמה עבור המדינה ועבורנו. אני חושב שהפאונדר 1.0 היה זה שיוצא מהצבא סטארט-אפ ניישן, הרבה מאוד ניסיון, וסקייל יחסית למדינה קטנה, סקייל של צבא זה משהו אחר, ומתחיל לפתח טכנולוגיות, ארגונים מאוד גדולים בעולם קולטים את זה ומביאים טלנטים. פאונדר 2.0, ישראלי פאונדר 2.0, אמר, אני גם יודע לבנות מוצר מהדבר הזה, וסיפורי הגבורה שכולנו גדלנו עליהם, סיפורי האקזיט. דיברנו על 2001, זה בערך מה שהיה, כולם עשו אקזיטים. הילדים שישבו במחסן, במוסך, בגרש, לא ישנו 3 שנים, והם נהיו מיליונרים. ובנו צ'אט והיו מיליונרים, ואני זוכר ששבירת השיאים של האקזיטים, 340 מיליון דולר נמכרה חברה, וכל ישראל רעשה. לפני כמה שנים ווייז נמכרה $1 מיליארד, 1.2 נדמה לי, לגוגל, ווואו. ופתאום אתה פוגש פאונדרים שאומרים, אפס, אנחנו פאונדר 3.0, מה שבנינו הוא גדול מספיק, אבל הוא לא הגיע למיצוי שלו, ואנחנו יכולים לעשות את זה בעצמנו, ויכולים to scale, ויכולים לבנות חברה. למה זה נובע? 2 סיבות. סיבה ראשונה, אנחנו חיים בעולם שהוא ברובו וירטואלי. הסתכלתי על החברות שהצגת שהנפיקו, כולם חברות תוכנה. נכון. אין שם חברות חומרה. יש חברות מהממות בישראל שהיו חברות יצרניות, יצרניות של חומרים פיזיים, אין את זה יותר. אנחנו רואים שהחברות הגדולות הן חברות תוכנה. וזה אומר שיש לך גמישות נהדרת לא להתמקד בשוק הישראלי. פעם היו אומרים לך, שוק של 8 מיליון איש, אין לך הרבה מה לעשות, פוצח חוץ. היום אומרים לך, תדאג שה-UI שלך מהיום הראשון יהיה באנגלית, בשביל שתוכל לצאת החוצה, אבל זה לא משנה מאיפה בעולם. הדבר השני שמאוד קידם את זה, זה סביבת הענן. זאת אומרת שלא משנה מאיפה אתה עובד, גם לא משנה לאיפה אתה עושה את הדיפלוימנט שלך. זאת אומרת שהעולם עצמו, אם אנחנו מסתכלים עליו, הופך להיות מקשה אחת. שאם יש לך מוצר טוב, go to market טוב, סמיכה מעניינת, אתה יכול לגדל חברה לסדר גודל עולמי. אבל הטענה תמיד הייתה שהאמריקן ג'יינטס, התאגידים הגדולים בעולם, ידביקו אותך, אם לא תמכור להם מהר. זה או שתעשה אקזיט ותתעשר קצת, או שהם ירתמו איזה 2-3 דיוויזיות שישיגו אותך בתוך כמה שבועות והסטארט-אפ שלך יקבר. איך חוסר הביטחון הזה, המסוים של ההייטקיסטים, ביכולת לגדל את הסטארט-אפ לטווח ארוך השתנה? אז מעבר לסביבה שציינתי, יש עוד משהו שהוא אקסלרטור של הביטחון העצמי של פאונדר. פעם היית עושה סיבוב ראשון ב$3 מיליון. ובאמת חברות כמו מייקרוסופט, גוגל, אמזון, HPCA, אורקל, היו באים, שמים צבא של אנשים, דרך אגב גם היום הם יכולים לעשות את זה, כן? רק שזה יותר מורכב, כי אני כבר מגייס $20 מיליון בסיריס A, ו$50 מיליון בסיריס B, ו$200 מיליון בסיריס C, שלא לדבר על pre-IPO, שאתה כבר מגייס כספים, שאתה יכול לבנות את הצוות שלך לארגון לא קטן. כן. ועדיין לשמר את היכולת שלך להיות מהיר ולהגיב מהר בשביל לתפוס גאפ בתחרות. מה שאנחנו רואים היום זה מנכ"לים ישראלים, אני לא רוצה להגיד עדר, כי יש גם קצת תופעת עדר, שכל אחד שיש לו חברה אומר אני הולך ל-IPO, אבל יש מנכ"לים ישראלים וחברות שהמקור שלהם, הליבה שלהם הוא ישראלי, אומרים אנחנו יכולים לקחת את זה עד הסוף, אנחנו יכולים להיות גוגל, אנחנו יכולים להיות מייקרוסופט, ייקח לנו זמן, אבל אין כבר גבולות פיזיים. והשינוי הדרמטי הזה, שירן, משמעו שמראש לא בונים תשתית לחברת סטארט-אפ קטנה עם כמה לקוחות לדוגמה, אלא בונים מה שיהיה חברת ענק ציבורית. איך זה בא לידי ביטוי בניהול היומיומי, עוד כשהיוניקורן הוא פרטי? איך מכינים אותו בכלל לקראת הפאזה הזו, הסופית של ההנפקה? טוב, אז זה באמת עניין של שלבים. פעם זה היה מאוד תרבות הסמוך, ואתה יודע, היום מביאים את העורך דין בשלב מאוד מאוד מאוחר, היועץ המשפטי, רק שממש חייבים משהו, שהחברה מגיעה לאיזה 300 או 400 עובדים, כאילו היה כזה, זה מה שאתה מביא. היום זה כבר נהיה אחרת. מביאים את היועץ המשפטי מוקדם יותר, אבל גם כיועץ משפטי צריך עדיין לחשוב באיזה פאזה החברה נמצאת. כי אי אפשר לבנות תשתית כזאת, כשהמוצר עדיין ככה, כי צריך, דבר הכי חשוב זה שהחברה תרוץ, ותמשיך לרוץ, ואסור לעכב אותה, וצריך ההפך, להיות שם ולסלול את הדרך, כדי שתמשיך לרוץ ולגדול ובאמת לעזור לתוסקייל. אבל את גם יודעת שמצפים לך יותר לקוחות מאשר בתקופה של סטארט-אפ קטן, ואת צריכה לבנות עכשיו איזו תשתית משפטית שתתמוך בכמות גדולה יותר. נכון. אז באמת כשהגעתי, אני אתן דוגמה, במנדי, כשהגעתי למנדי לפני 3.5 שנים, הדבר הראשון שבאתי לעשות, כאילו דיברנו על ההנפקה בצורה רחוקה, היה ברור שהחברה הולכת להיות גדולה. זה מה שברור. ובאמת ממסע ומתן אפילו עם חוזים שפעם היינו רק מתחיינים, רק תחתמו. אנחנו לא עוברים על ההסכם, לפני שהגעתי כמובן, רק תחתמו, רק תהיו לקוחות, למצב שכבר אנחנו מתחילים לשאת ולתת, ואנחנו מסתכלים על החוזה, גם לא רק מנקודת מבט לגלית, האם אני יכול וכמה אני יכול לאפשר גם להסתכל, האם אופרטיבית אני יכול לנהל את החוזה הזה. כי אם הלקוח הזה מבקש ממני הודעה כל יומיים על כל שינוי קטן שעשיתי, למשל כל פיצ'ר ריליס או כל משהו, כל בן אדם בר דעת יודע שזה קורה כל יום בערך. אז זה לא משהו שאפשר לעשות, ואז אתה למעשה מתייחס לזה ככה, אתה מסתכל על דברים בצורה אופרטיבית, זה נכנס ל-legal operations כבר מאוד מאוד מוקדם, ואתה די בונה תשתיות along the way. אנחנו פחות מתכופפים בתנאי ההתקשרות מול כל לקוח רק כדי להשיג אותו, ויותר חושבים איך נצליח לנהל את הדבר הזה. אתה מייצר קווים אדומים. נכון, אתה מייצר את הקווים האדומים, את הדרך, שאתה יודע בוא נגיד, בין פה לפה, הטווח הזה, אתה יודע לנהל את הלקוחות, בלי עכשיו לעשות דברים מיוחדים, ואתה יכול גם להביא מאות כאלה ואלפי כאלה, אני יכולה להגיד לך שזה גם בעניין של פתיחת סניפים. כן. גם כשאנחנו מסתכלים על פתיחת סניפים מקומות בעולם, לפעמים אומרים לך, יאללה, אנחנו רוצים סניף באירופה. טוב, איפה באירופה? אז שנייה חושבים קדימה, מסתכלים על רגולציה, יש ענייני פרטיות נורא רגישים, זה נורא רגיש לפתוח במקומות שנגיד במזרח אירופה, זה קצת יותר רגיש מבחינת הגנת פרטיות. אז אנחנו כבר בוחרים את המקום שאומנם אתה תתחיל בעובד אחד, אבל אתה כבר בונה תשתית שיעסיקו שם אלה. תכף נדבר על ענייני הרגולציה והפרטיות, אבל איך הציפייה הזו להנפקה משפיעה על התפקיד שלך כיועצת משפטית בתוך חברות כמו Monday או Wix שבה עבדת קודם לכן? בעצם את לא רק מנסחת את החוזים, נכון? את נוגעת במוצר עצמו. ברור, ברור. אז בכלל העבודה של היועץ המשפטי עבר רבולושן שלם בעשר שנים, ממצב שאתה יועץ משפטי, אני שונאת את זה, כי אנחנו לא יועצים, אנחנו פרטנרים, אנחנו ממש ביזנס פרטנר לכל דבר ועניין, אנחנו נמצאים, מה שנקרא legal by design, אנחנו נמצאים ומסתכלים על המוצר בדפים, איך שזה נראה ממש באתר, נגיד רגע, כאן לא היינו שקופים מספיק, אם איך שזה נראה, זה נראה לא טוב, יכולים להאשים אותנו ממצג שווא או דברים כאלה, שפעם פחות היה אכפת לך, אני מסתכלת על עצמי 10 שנים אחורה, מי ידע שבכלל מסתכלים על פרודקט קומפליינס? מי ידע שמסתכלים על הדברים האלה? וכשמגיעים לחברה, בכלל מסתכלים בראי של הנפקה אפילו 2, אפילו 3, ואגב עדיף, אז מסתכלים באמת על רגולציה יותר כבדה. מסתכלים לראות איפה ה-SEC, כי זה מה שמעניין אותנו, זה רשות ניירות הערך האמריקאית, מה הטרנד ב-SEC, על מה הוא מסתכל בעיקר בחברות שיוצאות להנפקה? איפה האזורים שהם יותר בעייתיים? אז היום יש הרבה עניין של ESG, יש הרבה עניין של איך ההתייחסות שלכם לאיכות הסביבה וכאלה. יש התייחסות לאקספורט קונטרולס. זה לא מוכרים באיראן, לא מוכרים בלבנון וכאלה. עכשיו אתה צריך לעמוד ברגולציה הזאת לא שנה לפני, אפילו לא 2 לפני, כי ה-SEC מסתכל עליך הרבה אחורה, כמה שיותר מהר. ושוב, אתה לא רוצה אף פעם לחסום לקוחות, אתה לא רוצה פתאום לבעוט לקוחות החוצה, לעשות חוות לקוחות רואה. מראש העיון המשפטי הוא צופף להנפקה. וכאן אני רוצה לשאול אותך, שלומי, על שאלת העיתוי. אם בעבר היה ברור ש-as soon as בהזדמנות הראשונה מגיעה, אני נפטר מההחזקות שלי ומוכר מהר לפני שהתחרטו, עכשיו אתם אלה שצריכים ליזום ולהחליט מתי המועד הנכון להפוך את היוניקורן הזה שטיפחתם וגידלתם, נניח את JFrog, להנפקה בורסאית. מה השיקולים? קח אותנו לדילמה הזו, מתי נכון להנפיק? תשמע, זו שאלה מהממת, בגלל שהיא אף פעם לא נגמרת, ואף פעם לא יודע מה ההחלטה הנכונה, דרך אגב, כולל אחרי ההנפקה. האם זה נכון? כי יש לך ימים שהמניה שלך מתפוצצת, ואתה אומר, תראה, מצחיק סיפור מהבית, הבת שלי באה אליי חודשיים אחרי ההנפקה, בקליפורניה, הם כולם שם מכירים את עולם ההייטק יותר טוב מההורים, ואומרת לי, אבא, בדקתי את הנטוורף שלך, אתה שווה יותר מברד פיט. נפלא, לכי תגידי את זה לאמא, אני אוהב את עצמי. אבל ברור שזה על הנייר, ולמחרת ברד היה שווה יותר ממני וכו'. אבל יש משהו שהוא פונדמנטלי בניהול של חברה. ודיברת בתחיל במבוא על גיוס הכספים. זה לא מתחיל, מה ששירן ציינה בצורה מאוד אותנטית, גם בוויקס וגם במנדיי, שהפאונדרים הבינו שקרו 3 דברים. יש להם את הטכנולוגיה הנכונה, יש להם את האנשים הנכונים, והשוק מוכן. ומפה הם צריכים להחליט האם הם מוכנים ללכת את המסע הזה, שזה לפעמים מסע פרך, או שהם אומרים, בוא נתפטר מזה, כמו שאמרת. במקרה שלנו, ישבתי עם 2 השותפים שלי, ב-2017 בבית קפה בסנטנרו, בסן חוזה, ושאלתי אותם שאלות של דמי, אמרתי להם, תגידו, מה שבנינו זה באמת נכון? אני לא טכנולוג, תסבירו לי. והתשובה הייתה, על מה אתה מדבר? אני אומר, חבר'ה, תהיה יותר תוכנה בעולם? כן. זה אומר שהתוכנה הזאת תהיה חייבת להתעדכן, אפילו הוובינר הזה. כן. יש מישהו ברקע עכשיו שדוחף עדכוני תוכנה, אתה אפילו לא מרגיש את זה, זה קורה. זה אומר כן? כן. האם זה אומר שחתיכות התוכנה שג'ייפרוג מספק את התשתיות, הם אלה שיאפשרו את העדכוני תוכנה האלו? אמרו לי כן. אמרתי, זה בוודאות מה שאתם אומרים לי, או שזה רכב שיכול לנסוע גם עם גלגלים מרובעים? אמרתי, לא. זה רק ככה. יכול להיות שיהיו מתחברים. אבל אז אתה מבין שאתה מדבר על שוק עצום, אתה מדבר, כמו שאני שאל אותך, מה כמות החמצן שתהיה בעולם. תוכנה תהיה בכל מקום בעולם, בשעון שלך ובמכונית שלך. ולתת את זה למישהו אחר, זה על סף העוול. ולנו זה היה מאוד ברור. אבל הביטחון מגיע שאתה יודע שיש לך את האנשים הנכונים, את המוצר הנכון ואת הדימנד הנכון בשוק. ואם זה מתיישר, אתה יודע, זה יהיה מסע ארוך, אבל זה תשובה בעיניי שהיא בינארית כמו כל דבר. עכשיו בוא נדבר על עוד היבט, והוא שאלת השווי. מצד אחד אתה בטוח במוצר שלך, ואתה צריך להחליט איזה שווי להצמיד לחברה כשהיא עולה על המדף. היא אחרי גיוסים שמשקפים למחיר גבוה, אבל יכול להיווצר איזה פער בין הקלות שבה מגייסים, ואנחנו מכירים את ה-VCs, לבין המקלחת הקרה שעלולים לחטוף כשפוגשים לראשונה את השוק. ואף אחד לא רוצה לחטוף את המקלחת הקרה הזו, ולכן הדילמה באיזה שווי להעלות את היוניקורן על המדף היא דילמה משמעותית. תקשיב, זה עוד אחד מהדברים שלא מתחיל ברודשו, או רגע לפני ההנפקה עצמה, זה DNA של חברות. יש חברות, שירן ואני באים מאותו בית, יש לנו משקיעים משותפים גם בוויקס, גם במאנדיי, גם ב-JFrog. אנחנו מכירים את הדינמיקה, אנחנו מכירים את ההבדל בין קרנות ישראליות לקרנות אמריקאיות, לקרנות איסט קוסט אמריקאיות, זה ממש משפחות שונות. אבל יש גם טרנד בשוק. והטרנד הזה דופק חד משמעית את ה-DNA של החברה. אם אתה מגייס בשווי לא הגיוני, יום אחד אתה תגיע לקיר, ולא משנה אם הבועה תקרה באקוסיסטם או רק אצלך בחברה, אתה תגיע לקיר, שיגידו לך, אדוני, המניה שלך יקרה מדי. ואני חושב שאם אתה בונה את זה באחריות, בשווי הוגן, ואתה ממשיך לגדול, שווי הוגן אומר שזה מה שהחברה שלך שווה היום, אם תעשה אקזיט. ואתה ממשיך לבנות את זה, נדבך אחרי נדבך, ואתה עושה את זה בשיקולים עסקיים חכמים. זאת אומרת שאם אחר השוק באמת, כמו שאמרת, הבועה יכולה להתפוצץ. השוק פתאום מתהפך ל-2001, אתה לא מפטר את ה-1,000 עובדים שלך. אתה לא מפטר אותם? לא. 900 עובדים ב-JFrog בתקופת הקורונה, 500 מתוכם גויסו שאני לא מכיר אותם אפילו, אני לא ראיתי אותם רק במסך. 500 עובדים בשנה האחרונה ב-JFrog, זה אומר שהביזנס הוא סוליד, זה אומר שזה נבנה נכון. עכשיו, זה לא סיפורים, זה לא בוב ומייסס שמספרים על ה-last night before the IPO, הפרייסינג קורה, אתה יושב עם הבנקאים, ואתה נושא ונותן את המחיר כמו שנראה לך. אני יכול לומר שבמקרה של JFrog, זה היה מאוד ברור לנו, זה ציבורי, אפשר לראות את זה. ה-S1 הראשון יצא עם $37 למניה, וה-S1 הסופי יצא עם $44 למניה, כי מה שקרה בשבועיים האלה זה אותה תופעה שסיפרתי. אתה מבין שהדימנד בשוק, עם השווי של המוצר, של הטכנולוגיה, והאנשים שיש לך, יכולים לנצח יותר. האם יכולנו להעלות את זה ל-$95 של היום הראשון? כן, אבל זה לא חכם. בסוף גם השוק יודע לתקן את זה, אם יתברר שהמחיר היה גבוה או נמוך מדי, השוק יתקן. תכף נדבר גם על התיקונים שהשוק עושה, אבל שירן, בואי נדבר קצת על מעמד ההנפקה. מבחינה משפטית יש הערכות מיוחדת לקראת האירוע הזה חוץ מה... לא, עוד יום במשרד. עוד יום במשרד. לא, קצת מתקשרים עם כמה חתמים ואומרים להם צאו לדרך. לא, בואי קחי אותנו מאחורי הקלעים של חברה, כמו Monday, כמו Wix, שנערכת לקראת הנפקת הענק שלה, מה קורה מאחורי הקלעים? רגע, לפני שאת עונה, מבקשים ממני להזכיר לקהל שניתן להעלות שאלות דרך לשונית ה-Q&A בפלטפורמה שלכם. תראו, יש סקשן Q&A, אתם יכולים לכתוב שם כל מה שעולה על דעתכם, ואנחנו נפנה את השאלות המתאימות לשירן ולשלום. כן, שירן. אז אני עדיין מלקק את הפצעים מהשנה האחרונה, נגיד ככה. תשמע, זה עבודה קשה. זה ההיערכות שיש מסביב לזה, זה גם בגלל שאנחנו עשינו, גם בוויקס וגם במאנדי, את העבודה של להבין שהחברה היא באמת, גם מבחינה משפטית, יציבה, תשתיתית, אין לך 100%, אוקיי? אין 100% תשתיות, ואין חברה מוכנה להנפקה. יש חברה שהיא יחסית מוכנה ללכת להנפקה, ואנחנו ממשיכים להתכונן. אחרי זה, למעשה הדבר הכי חשוב כשאתה מכין חברה להנפקה, זה לדאוג, זה לא להסתכל על יום ההנפקה, זה להסתכל על איך אתה מייצר מצב שבו החברה יודעת כל רבעון לחזות את כמה היא הולכת להכניס, לתת תחזיות נכון, ולתת את הדיווחים בצורה נכונה, והדבר הכי חשוב, שהמידע שיהיה לה, כל הדאטה, נכון. זה הדבר הכי חשוב. כל השאר אפשר לתקן, כל השאר אפשר... שלא יתברר שהמשקיעים מוטעו בדרך כזאת או אחרת בתשקיף. בדיוק. אז אתה דואג שיש לך, ועושים את זה בשיתוף עם רואי החשבון, מחלקת ליגל, מחלקת פייננס, הופכות להיות מאוד מאוד צמודות כמחלקה אחת, ומתחילים לעבוד באמת על זה ולדאוג שיש internal controls בכל מקום, כדי לוודא שגם במקום, הכי טוב זה מקומות אוטומטיים, זה מערכות, אבל אין לך את זה בכל מקום, ובעולם אמיתי אתה לא באמת יכול להטמיע את זה בכל מקום, ולכן מה שאתה דואג, שיהיו לך עוד בקרות, עוד אמצעי בקרה לעשות דאטה מתאים. בתוך הארגון או מחוץ לארגון? בתוך הארגון. בתוך הארגון, את בונה ממש בקרה על הפעולה שאת עושה. בדיוק. דבר שאני יכולה להגיד שזה עניין של סטאפים, זה אנשים שיש לך. במיוחד במחלקות פייננס וליגל, קודם כל לראות את ההנהלה, עם כל הפוזישנס בהנהלה שלנו. מה זה הסתמך עם כל הדברים? מאוישות? לגמרי, אותם קודם כל צריך לדאוג להם, זה תמיד, אבל להם אנחנו דואגים, אבל להם אנחנו דואגים כל הזמן, כן? זה דאגה מספר אחת. אחרת לא הגענו עד הלום. לפני, אחרי, תוך כדי. אנחנו שאלנו מה חדש בהנפקה. בדיוק. אז אתה צריך לדאוג שבאמת המחלקות טובות ויש בהן את כל הפוזיציות שצריך, ומה שחשוב, שהמחלקה יכולה להתנהל בלי הראש שלה, בלעדיי. לי היה לידרשיפ חזק, ידעו להתנהל כמעט שנה, ממש בלעדיי, אני לא נגעתי שם, אותו דבר, CFO, במקרה שלנו, לנו לא היה CFO, ואנחנו הבאנו את ה-CFO 4 חודשים לפני ההנפקה, זה הצ'אלנג' האמיתי במהלך ההנפקה, אם אתה שואל את זה. הדבר הראשון שחברה צריכה לעשות זה להביא CFO. רצוי. תגידי, ויש הבדלים בין Monday ל-Wix, או שזה תמיד נראה אותו דבר? שתי חברות שונות שמתכוננות להנפקה, זה סרט אחר לגמרי, או שבסוף העבודה המשפטית היא עבודה משפטית? העבודה המשפטית היא אותה עבודה, החיים שאחר כך מעט שונים. כי את וויקס הנפקנו ב-700 מיליון, ואחר כך אוקיי זה די אותו דבר, ואנחנו ממשיכים לעבוד על הדברים, יש בלגן, מסדרים, תשתיות, מקימים, ואחלה. רגע, סליחה שאני קוטע, הם הדפיקו את וויקס ב-700 מיליון, והיום חברה של 15 מיליון. כן, ברור. זה מטורף. היום לא היו נותנים לזה לקרות, שום חברה לא הייתה מנפיקה ב-700 מיליון היום. זה הפאונדר 3.0 שדיברת עליו. חד משמעית, זה זה. זה בדיוק, זה מטורף. זה החליות של מישהו אחר. וזה גם עניין של ביטחון עצמי, כי בסוף אנחנו יודעים מה היא וויקס, כן? מה היא שווה. ביטחון עצמי ומה, 10, כמה שנים מאז ההנפקה? 8 שנים. בדיוק בנובמבר. עבודה קשה, זה לא מגיע. הטענה שלי שוויקס היום, באותו מצב שבו היא הגיעה להנפקה, לא וויקס שאנחנו מכירים היום, אלא וויקס של אז, הייתה מתומחרת היום. היום הרבה יותר גבוה, בוודאי. בוודאי. אבל זה בדיוק העניין, כי היום אנחנו מנפיקים, אז אנחנו באים, אוקיי, הנפקנו ב-6.8 מיליארד, זה גבוה, אבל כאילו בשוק שלום, אוקיי, זה בסדר. פתאום בום, 10 מיליארד, 12 מיליארד, ווואו, האחריות שלנו, ומה קורה עכשיו? תכלס העבודה לא באמת משתנה, אבל הרזיליאנס שאתה שאמור להיות לך, ובכלל להנהלה, להבין שרגע, אנחנו מוזיקים את הדבר הזה, וזו אחריות ענקית. רגע, אז תכף נדבר על העידן שאחרי ההנפקה, אני רוצה קצת לדבר עוד על לקראת, ולצרף אותך, רועי פרנק, רפיניטיב, כי אם מדברים על רגולציה, ושירן דיברה הרבה על רגולציה, אחת מהדרישות הבסיסיות של הרשויות מפינטקים היום היא תהליך שנקרא Know Your Customer, תהליך שבמסגרתו החברה צריכה ללמוד את הנתונים הפיננסיים והמשפטיים של הלקוח, ואת זה קצת מסובך לעשות לבד, נכון? לגמרי, לגמרי. אני מאוד מתחבר לדברים שאמרתם, במיוחד לכל הנושאים של סקיילינג. וסקיילינג אומר, אם אני עכשיו מוכר ללקוח אחד או 10 לקוחות, אני רוצה להיות בפוזיציה שמחר אני מוכר ל100, ל1,000 יותר, ובכל העולם. הסקיילינג הזה, מה הוא דורש? הוא דורש ממני תהליכי עבודה מסודרים, תשתיות טובות. וזה בדיוק איפה שאנחנו מוצאים את עצמנו בשיחות עם כל מיני תאגידים באקוסיסטם שלנו, שבאים אלינו לפעמים לפני הנפקה, לפעמים גם אחרי הנפקה, לבנות את התשתיות האלה. ואנחנו, בעזרתם, מה אנחנו שומעים בעצם? שפתאום מסתכלים עליהם, חבר'ה מארצות הברית, אומרים להם, רגע, אתם בעצם עובדים לקוחות מכל העולם, יש פה כל מיני סיכונים רגולטוריים, אתם לא יכולים למכור לכל אחד בכל העולם, צריך לדעת למי אתם מוכרים, מה הסיכונים. עכשיו, דמיינו לכם את האיש מחירות, הנה אני מנהל מחירות של רפיניטיב בישראל. לא באמת מעניין אותי למי אני מוכר, אני לא אתעסק בזה, אני לא יכשיל לעצמי את תהליך המחירה, אבל בוודאי שאני לא ארצה למכור ללקוח הלא נכון, שבאיזושהי רשימה שחורה לא עלינו. בקיצור, אני צריך לוודא שהוא לא ברשימה שחורה, אני צריך איזה שירות שיעקוב באופן בסיסי לפחות אחרי הפרסומים הפומביים על הלקוחות שאני מעוניין למכור להם, כדי שלא תשמע בדיעבד טענה שמכרתי למישהו שאסור לעשות איתו עסקים. בין היתר, קודם כל אתה צריך להיות לפי הרגולציה, לדעת שהוא לא באמת ברשימה שחורה, ויש גם דברים יותר בשבילך, בשביל הרפיוטיישן שלך, המוניטין העסקי שלך, יש אנשים שאתה לא רוצה למכור, גם אם הם לא ברשימה שחורה, אבל כל מיני חברות שעשו דברים פחות אתיים. אולי אתה לא רוצה להתעסק איתם, אולי אתה לא רוצה, אם אתה מתכנן לרכוש חברה כזאת, אז כמובן שאתה צריך דיו דיליג'נס יותר מקיף. ופה בדיוק אנחנו, בתהליכים האלה אנחנו פוגשים את החברות. אז אם נחזור לאותו איש מחירות, אני רוצה שיהיה לו איזשהו תהליך אוטומטי, שהוא מכניס עכשיו, אם הוא עובד עם Salesforce או עם איזושהי מערכת CRM אחרת, והוא מכניס עכשיו opportunity, איזושהי הזדמנות עם לקוח חדש, אני רוצה תהליך שיבדוק את אותו לקוח אוטומטי, וייתן לאיש מחירות לרוץ, ואם יש איזשהו דגל, צהוב או אדום, שיעצור אותו, או יגיד לו, אתה לא יכול למכור לו מהסיבה הזאת, או יגיד לו, compliance ייצרו איתך קשר מחר, ואז הוא ידע את זה. וזה בעצם מה שאתם עושים ברפיניטיב, נכון? עוקבים אחרי המקורות המשפטיים והעסקיים כדי להכיר את הלקוח. מה אפשר ללמוד בעזרת המידע הזה מבחינה עסקית, מעבר לתועלת המשפטית שבו? מבחינה עסקית, אתה באמת מכיר את הצד שעומד מולך. אם אתה הולך על שירות יותר פשוט, יש לנו את המאגר הראשון מסוגו בעולם, נקרא WorldCheck, מאגר כנגד הלבנות הון ופשיעה פיננסית בכלל, מימון טרור וכולי. אז אם מישהו מופיע במאגר הזה, זה יכול להיות דגל אדום, אבל יכול להיות שהוא מופיע שם כי הוא פשוט איש ציבור. ואז אתה רוצה לדעת את זה מהיבטים של anti-bribery and corruption ודברים כאלה. אז אם הוא מופיע שם, זה מרים איזשהו דגל בשבילך. מצד שני, או בכיוון אחר, אם אתה הולך לקראת, נגיד, רכישה של חברה, אתה צריך due diligence יותר מתקדם, אז אתה יכול להזמין כל מיני שירותים שלנו, כמו דוחות, שבודקים עכשיו את החברה מבחינה משפטית, מבחינת התנהלות פיננסית, וכל מיני היבטים כאלה. ואם אני הולך אלינו היום, יש לנו את כל העולם הדיגיטלי, אונבורדינג דיגיטלי, שאנחנו רואים הרבה בנקים דיגיטליים קמים היום, והם עושים תהליך אונבורדינג אונליין, לא הולכים יותר לסניף הבנק ופותחים. ברור. אני חושב שהיום בבוקר דיווחו בחדשות על חברת הונאה כזאת ש-FBI. נכון. נכון, בקריפטו. נכון. כן. אגב, זה לא רק בעולמות הפינטק, חלק מההכנה באמת להנפקה, אז הזכרתי את האקספורט קונטרולס, שאתה הולך ובודק בדיוק את הרשימות האלה, אתה צריך לבדוק, אנחנו עובדים באינטרנט, אתה צריך לבדוק בצורה אוטומטית מאחורי הקלעים, לסרוק את רשימת ה-SDN של ארצות הברית, ולוודא שאין לך לקוח שאסור לך. דבר שני, זה באמת הזכרת את האנטי-קורפשן, אנחנו Monday, חברה שיש לה המון פרטנרים שמוכרים, ריסלרים, רפרלס, אחד הדברים שאנחנו צריכים לעשות זה לעשות להם תהליך בקרה, לעשות להם תהליך אונבורדינג כשהם נכנסים ולוודא שהם בסדר, שהם הולכים לעבור הדרכה מאיתנו, שאסור לתת שוחד, תשלומים קטנים, מתנות. זה שעושים בדרך כלל באינסורס, בבית, או שמסתייעים בבודקים חיצוניים? בדרך כלל בודקים חיצוניים, בדרך כלל זה יהיה תוכנות, שעושות את הדברים, כי שוב, העולם נורא מהיר, אתה רוצה את זה אוטומטית. אתה לא רוצה לעכב עכשיו את הפרטנר, שבועיים עד שרגע אתה בודק אותו. אז כאן אני רוצה למתוח קו על התהליך שלפני ההנפקה ולהקדיש את 20 הדקות שנשארו לנו ליום שאחריה, אבל בואו נראה קודם מה חושבים הגולשים שלנו על שתיים מהשאלות המרכזיות שהצגנו להם. קודם כל, האם הנפקת היוניקורנס תימשך גם ב-2022? תראו, כאן התוצאות מעניינות. רק 7% מהנשאלים חושבים שההנפקות יימשכו בקצב מהיר עוד יותר מהשנה החולפת, כלומר שנחווה צמיחה בתחום הזה של הנפקת יוניקורנס, 35% חושבים שנראה הנפקות בקצב דומה, והרוב, הייתי אומר הברור, של הנשאלים, 57% חושבים שהגענו כבר לשיא, ב-2022 תעמוד בסימן המשך הנפקות, אבל בקצב איטי יותר, ואני שואל את עצמי, אם היינו צריכים לתת כאן אופציה רביעית, נראה אולי חלק מהחברות. אתם מופתעים? אני לא. שהצופים שלנו לא אופטימיים? אתה אופטימיסט כזה, דור 3.0. למה? זה אופטימי. זה כן, קצב איטי יותר. כן, קצב איטי יותר. תראה, בתכלס למעלה מ-80% מדבר על קצב מטורף של המקום. נכון. אז אתה יודע, זה מאוד אופטימי, אני מסכים עם שירן. ברמה של שאלה שיכולה להיות מעניינת כהמשך, האם נראה הנפקות ישראליות באותו קצב? כי השנה האחרונה הייתה מהממת, אני לא יודע אם אי פעם... אני חושב שהיה ברור שהשאלה שלנו מתייחסת ליוניקורנס הישראלים, וגם אמרנו את זה בפתח הדברים, וכן, הנשאלים צופים שזה יימשך, אבל צופים יעטה בקצב. הצופים צופים, כי גם כמות החברות, הפאנל של החברות שיכולות לצאת פאבליק, גם הוא קצת... יועד. אוקיי, ועכשיו אני רוצה לדבר קצת על היום. מה, אתה לא מגלה לנו את השאר? רגע, סבלנות, לאט לאט. אני רוצה ברשותכם לדבר על היום שאחרי ההנפקה. אתם מסיימים את יום המסחר הראשון בזינוק של 47% מעל מחיר ההנפקה הראשוני, מגיעים כמעט ל$6 מיליארד, אם ראיתי את הנתונים נכון. אני מניח שזו תחושה מדהימה של אופוריה, ואז מגיעה פתאום ירידה במניה. איך הם מתמודדים עם רכבת הרים כזו כשמדובר במספרים כל כך גבוהים? נראה לצופים שלנו את מה שקרה למניה שלכם מההנפקה ועד היום. אנחנו רואים פתיחה מאוד מאוד חזקה, עלייה לשווי שוק של כ$6 מיליארד, ואז סוג של רכבת הרים, תנועה מאוד וולטילית כלפי מטה. לא נעים להראות את הגרף בפני המנכ"ל, אבל בואו מתן, אם הייתי רואה את זה... זה לא דבר המעניין. היה לי בעיה חמורה. תשמע, הקלישאה של זה מסע לטווח הארוך, אתה שים לזה לב, אתה תתמקד בחזון, זה הכל בולשיט, כי אתה בסוף קם עם זה בבוקר והולך לישון עם זה בערב, ואתה מרפרש את זה כמה פעמים ביום, ולא רק אתה, כל העובדים שלך, ולא רק כל העובדים שלך, כל הנשים שלהם, או הבעלים שלהם. היא צריכה לדעת בריטית, כמה, בכל זאת. היא לא אמרה על המנהל, אמרה שאני יותר שווה, מתן אתה עושה תלות. אבל בואו נדבר על זה רגע ברצינות. תשמע, אתה עומד בפני חברה שאתה צריך להסביר. עכשיו, אף אחד לא מתבלבל ואומר, אנחנו רק $4 מיליארד היום, אז זה 100. יודעים שזו חברה גדולה, יודעים שזו חברה רצינית. אף אחד גם לא צריך את שלומי או את ג'ייקוב, ה-CFO שלנו ב-JFrog, להגיד להם, הנה התוצאות, כי אנחנו פאבליק, זה ב-earnings, זה מוקלט, כל העולם שומע. ואז אתה מתחיל לסנן דברים שהם קשורים בחברה, ודברים שלא קשורים בחברה. ביום שני התחיל המסחר ש-Monday ו-JFrog... כל הטק הישראלי, 3-4% למטה. למה? כי בכלל, נגיד האמריקאי דיבר על בונדים ועל מניות ואגחים שמפנים את תשומת לב של המשקיעים. אז זה אחד, יש פילר אחד שנקרא הסביבה. מקרו-כלכלה. כן, זה מקרו, זה לא רלוונטי, זה לא משנה כמה אתה מאמן. הדבר השני זה הפעולות שהחברה עושה, תוך כדי. וזה יוצא תוך כדי הריבון. אתה מדבר על שיתוף פעולה, ואתה מדבר על הכרזה על פיצ'ר חדש, או על רכישה של חברה. JFrog ברבעון השלישי רכשה 2 חברות, ואז אתה יושב, אתה אומר, אני כנראה הולך להגיד לשוק שקניתי חברה, 6-7 חודשים אחרי ההנפקה, השוק, חוץ מלשלוח לי מעטפה עם ברכת תודה, כנראה ישים פוסטרים שלי בוול סטריט, ובום, אתה מקבל נפילה במניה. כי המשקיעים בשוק הציבורי, בניגוד לשוק הפרטי, שרק שנה לפני זה קיבלת טלפון ואמרו לך כל כבוד, אומרים, אחלה, תראה לנו שזה חוזר, אז קודם כל בוא תשלם את המחיר, אחרי זה נדבר. והדבר השלישי, והוא הכי חשוב, וזה מה שאני צריך להגיד יום-יום לכל אחד שמסתכל על המניה של JFrog, בין אם הוא בעל מניה או בין אם הוא עובד בחברה. JFrog מקבלת בין 15 ל-20 פעמים את ה-revenues של שנה הבאה. זה מניה מאוד יקרה. יחידי סגולה מגיעים ל-15x על ה-revenues. זה אומר שאתה, אם אתה רוצה להיות בחברה הזאת, אל תתלונן. אתה בסרט מטכ"ל, אתה לא מתלונן שאתה קם בבוקר ורץ עכשיו. המכפיל הוא עדיין מאוד מאוד גבוה. אתה בכיתה של המצטיינים. ולכן התנודתיות יכולה להיות גבוהה יותר. ומצד שני, לא תמיד נעים כשכולם מסביב רואים כל דקה כמה בדיוק שווה מניה. פעם יכולת לשמור לעצמך מידע לא מחמיא, והיה מן הסתם גם כזה, ועכשיו אתה חשוף, by definition, by law. איך האקלים הזה משפיע על הארגון שמסביבך ביום שאחרי? תשמע, אני עוד לומד את זה, אנחנו רק שנה בעולם הציבורי, זו חברה ציבורית ראשונה שאני המנכ"ל שלה, החברה הקודמת הייתה 2.0, בחרנו אותה, עשינו אקזיט, אבל יש פה תופעה. תופעה ראשונה, אני קורא לה עלי השלכת, שפתאום אתה רואה כל מיני נשירות מהצדדים כאלה שכנראה לא מהסיבה הנכונה נמצאים איתך. בין אם עובדים שלך, שותפים שלך, משקיעים שלך, אתה יוצא בתכשירן, תסכים איתי, ברודשו, כל משקיע מתחנן ואומר לך, אנחנו פה ללונג רן, ואז חודשים אחרי, עשה את $30-40 מיליון בחודש. כן, מניה עשתה טוב, אגב, אם המניה לא הייתה עשתה טוב, הוא היה נשאר עוד. JFrog הגיע באוקטובר $92 למניה מ-44, היו משקיעים שבחודש קיבלו $40 מיליון. נפלא, הם אנשים מומחים בתחום הזה, אבל מה שאתה שומע כל הזמן, אנחנו איתך, זה הלונג רן, ויש לה עלי שלכת. עלי שלכת, דרך אגב, יש לה גם בתוך הבית. לא כולם חלק מהגזע. לא ישכנע אותי אף מנכ"ל שכל העובדים שלו נמצאים באותה מידה של הירתמות ואינגייג'מנט. יש את הגזע, וזה האנשים שאתה תלך איתם. אגב, גם עובד שהוא אינגייג', פתאום שווי ההון שלו משתנה לפעמים על בסיס יומיומי, הוא עוד לא אדם עמית שעשה אקזיט בדור 2.0, והוא לא אדיש לשווי ההון שלו. זה משפיע, אני מניח, גם על המורל, גם על מצב הרוח בחברה, שהעובדים הם אחראים לפתח את המוצר. חד משמעית. אף אחד לא אדיש, אבל יש הבדל בין הרזיליאנסי ששירם דיברה עליו, אנשים שמבינים שככה בונים חברה, ולא צריך ללכת רחוק להנפקה של אמזון, ש10 שנים הייתה במדבר ופתאום קפצה, או הנפקה של פייסבוק. בעולם שלי, הנפקה של אטלסיאן, שהיום חברה של $100 מיליארד, והייתה 3 שנים, $25-27 למניה, אתה בונה חברה, ואתה בונה חברה עם הגזע, לא עם העלה שלכת. והדבר האחרון, שהוא מאוד רלוונטי, שיש משהו טוב בזה. אתה יודע מה טוב בזה? מה טוב בזה? מנכ"ל שרואה את המניה שלו קופצת ל-$15 מיליארד, ל-$9 מיליארד, נכנס לפריזינג, אומר, חבר'ה, תעשו הכל, רק אל תנשמו. אל תזוזו, זה עובד לנו טוב. מה שאתה רואה פה, מכוות אותי אחרת בראש. כל הזמן לחשוב מה לשנות, מה אנחנו הולכים לשנות ואיך אנחנו נחדש. בשביל ש3 שנים מהיום, המניה הזאת תהיה משהו שכולם ידברו. אני בכל זאת אזיז לך את התמונה כדי שלא תסבול יותר מדי, בסדר? שלא תצטרך לראות את המידה. אז הנה, אתה נותן לי לסבול עם התוצאות של... לא, לא, זה התוצאות של הסקר הקודם, אנחנו תכף נחשוף את השאלה הבאה, אבל קודם שירן, מנקודת המבט של העובד, של השקיפות בתוך הארגון, מה ההבדל בין לעבוד בסטארט-אפ מבטיח לבין לעבוד בחברת ענק ציבורית אחרי ההנפקה? טוב, אז Monday היא קצת חריגה מבחינת השקיפות שלה, היא לוקחת את זה לאקסטרים, אנחנו עד לפני ההנפקה היינו, עד עכשיו יש מסכים, שזה לא מראים הרבה מידע, אבל מאות מסכים ברחבי המשרד, כולל אורחים, כולל מועמדים שבאים להתראיין, כל מי שנכנס ל-Monday רואה את המספרים, כולל הרבה פעמים שזה צולם גם בעיתונות, ורואים את כל המספרים בכל הדאטה שיש לנו, כהנהלה שיש לה דירקטורים שלנו, שיש להם גישה לכל המידע הזה, שיש לה משקיעים שלנו, הקטנים, הגדולים, שיש להם גישה לכל המידע הזה. זה אומר שאנחנו לא יכולים להסתיר חדשות רעות גם אם זו חברה פרטית. אנחנו לא יכולים להסתיר משהו קטן יותר גם כחברה פרטית. היינו מאוד מאוד פתוחים, ההפך, היו לנו אפילו עיתונאים ישראלים שכל כך התבאסו עלינו, שמה, אני לא יכולה לצלם את זה, אבל צילמנו את זה מלא פעמים, אתם עדיין הציבורים. ואנחנו לא יכולים, אנחנו עוד חודש. גם אם עובד או עובדת, חושבים שיהיה רבעון נהדר, נכון? שהחברה בדרך לאיזה הישג או התקשרות עם מגה לקוח, אסור להם לספר את זה, שלא יחשדו בעבירה של תרמית בניירות ערך, של ההרצאה. בדיוק, והרבה פעמים לאנשים מאוד מאוד ברור שאסור להם לספר. אוקיי, אז אני לא אגיד. אני כן אגיד, וואו, זה רבעון מדהים. זה הרבה יותר טבעי, או המניה של Monday מעולה. גם זה אסור. אגב, באותה מידה בדיוק. חכו שתראו את הדוחות הכספיים. בדיוק. כן, משפטים כאלה, הם ממש יכולים לעלות כדי עבירות פליליות. נכון. וכמשפטנית את צריכה להסביר היטב לעובד הזה שהשכלתו היא בכלל בתוכנה או בתחום אחר, מה מותר ומה אסור להבין. אתה צריך שהוא יהיה מאוד מאוד educated על מה מותר ומה אסור, וכל התהליך הזה, אגב, זה גם חלק מהתרבות. כי אם אנחנו בתרבות של טרנספרנסי, בגלל שאנחנו מאוד מאמינים ב-ownership, כדי שבן אדם ייקח ownership על פרויקט, שהוא cross the board, חוצה את כל החברה, הוא חייב גישה מלאה לכל המידע, לכל הריסורסס שיש לו. ופתאום, הנפקה, אפילו רבעון לפני ההנפקה, הדברים מתנתקים, רוב הדברים, כי אנחנו לא מנתקים את הכל, לקחנו עמדה די אקסטרימית, אנחנו לא מנתקים את הכל, אבל אנחנו מנתקים את רוב הדברים, פתאום עובדים, מה, נהיינו קורפורט? מה זה? איזה מין ארגון זה? אנחנו, כאילו, פתאום כל מה ש-Monday היא לא Monday, אבל זה לא באמת נכון. אז כבר חצי שנה לפני ההנפקה, התחלנו ממש תהליך של הדרכה ו-IPO education, דרך סרטונים מצחיקים עם בובות, לבין סרטון מצחיק של מונית הכסף, עם שאלות ותשובות, והסברנו שזה אדפטיישן של הקלצ'ר. עדיין יש טרנספרנסי, אבל בצורה שאנחנו יכולים, בצורה שהיא אחראית. שאם אתה רוצה, אתה יכול להגיע לדאטה, ואתה צריך להבין את כל ההשלכות. אגב, זה גם אונרשיפ. אתה תבין את ההשלכות. עכשיו אתה תיקח את ההחלטה אם אתה רוצה להגיע לדשבורד הזה. והוא עדיין יכול לעשות את זה, אבל אנחנו לא נדחוף לו את זה יותר בכל הדשבורדים, ואתה יודע, נעמיד את העובדים, גם את העובד שהגיע אתמול, בסיכון. אז חשבנו שנחטוף כאילו פגיעה הרבה יותר קשה בקלצ'ר של החברה. כי הארגון מאוד משתנה. הארגון מאוד משתנה. הוא ממדר יותר, הוא משפטני יותר, הוא חשוף יותר לרגולציה. זה ברמה שאנחנו, כשהבנו שהולכים להנפקה, וזה היה רק... באנו לבורד, רצינו להראות הכנה להנפקה, ואז הבורד אומר, יאללה, צאו. ואז כזה, אוקיי. ואנחנו תמיד הראינו מצגות של הבורד לכל העובדים. אגב, as we speak, רועי וערן, המנכ"לים של החברה, מרים את מצגת הבורד לכל העובדים עדיין, אבל בצורה עכשיו יותר, הורדנו דברים שקשורים לפייננשיאלס לעתיד, ובאנו עכשיו, בדרך כלל הנפקות קורות בחדרים קטנים, בקומה מסוימת, משהו. שבוע אחרי הבורד, הראינו לכל העובדים את כל המצגת, ונתנו להם, אמרנו אנחנו יוצאים להנפקה. עכשיו, האיזון שעשינו, זה כדי לא להגזים עד הסוף ולמתוח את הגבולות שלנו יותר מדי, זה שלא נתנו תוכנית ברורה. אז אחלה, יוצאים להנפקה, בסדר, אנחנו אומרים את זה כבר שנתיים. אבל חשוב לנו לשתף, ואנשים שואלים, ואז עשינו המון הדרכות, גם על מה אני עושה עם האופציות שלי, ומה אני זה, כי צריך לצאת מתוך נקודת הנחה שהעובדים לא מכירים את זה. לא עורכי דין, לא אנשי פייננס. תכף נדבר על עניין התגמול לעובדים. בואו נחשוף לבקשתו של שלומי את שאלת הבועה. אז תראו, אף אחד לא חושב שהגיוסים משקפים לחברות שווי אמיתי. כלומר, התחושה היא שניפחתם פה הרבה אוויר חם. 62% כמעט סבורים שהשווי מעט גבוה מדי, אבל קרוב ל-40% מהנשאלים שלנו חושבים שיש פה בועה שתתפוצץ כמו בשנת 2001, וכאן אני חושב שאנחנו נסכים שהנשאלים יותר פסימיים מכם. אתם חווים את התעשייה הזאת, אולי גם במשפטים כי קצת אתם. אני די מסכים, אני לא חושב שהם פסימיים, אני חושב שהם ריאליים. יש תופעה של עודף כסף בשוק, של משקיעים שהיכולת שלהם להבחן חברה שתגיע למעמד של הנפקה היא בערך אפס, הם לא יודעים לעשות את זה. והשקעות טיפשות. והשקעות טיפשות יעלו לנו במפוטרים שהחברות האלה יסגרו, בהורדה, כי ההיצע יהיה יותר גבוה, בהורדה של המחירים של החברות. שוק התעסוקה ישתנה לגמרי. אם זה לא יקרה ב-2022, זה יקרה אחרי. והשווים הגבוהים האלה, שמנפחים, שעובדים מתחילים לבחור חברות לפי מכונות קפה, הייתי שם ב-2001, לצערי, אני רואה שזה קורה עוד פעם, וזה מתחיל בשוק הפרטי. כלומר, אתה מסכים שחלק מהיוניקורנס שהנפיקו בשנה האחרונה, בשנים האחרונות, סובלים כרגע משווי גבוה. שבא מוקדם מדי, אגב, זה לאו דווקא גבוה, זה בטיימינג הזה. קצת מוקדם מדי. שנייה. תנו לנו להוכיח את עצמנו. שנייה. וכבר אתם מקבלים אמון מצד הרבה מאוד כסף, לפעמים טיפש שזורם בשוק. אנחנו גם בעידן של עמדיות נמוכות, לאנשים אין מה לעשות עם הכסף. ויכול להיות שגם זה מתדלק את האימון הגבוה, לפעמים הבועתי, בחלק מהחברות. אבל צריך להבדיל. דיברת עם שירן המון על הרגולציה. חברה שיוצאת להנפקה היא לא חברת פלאף. יש גם תחומים שזה חברות שלא עושות כלום ואתה לא מבין איך זה השווי. בדרך כלל זה מכפילים על revenues, זה מכפילים על צמיחה. אתה כבר יש לך סדר גודל מוכח של ביזנס שהוא לא... בלבל של סטארט-אפ. אבל אם אני שומע על חברה שיש לה אפס מחירות, אפס לקוחות, אפס, יש לה מוצר, היא מגייסת במעל $1 מיליארד, או חברה שיש לה 40-50 מיליון דולר מחירות, זה המון, בסדר? אבל זה לא מוכן להנפקה בשום דרך, היא מגייסת בלמעלה מ$5 מיליארד. אז זה אוויר חם. זה לא קיים, זה עסקי אוויר בעצם. זה קורה גם בשוק הפרטי. זה קורה בשוק הפרטי, זה השוק הפרטי. אגב, הדבר הזה יכול להשפיע גם על האמון של הציבור ביוניקורנס באופן כללי, ובתעשיית ההייטק, אם יתברר אכן שחברות נתקו לפי שוק גבוה מאוד. כי החזקים ישרדו. בלונג טרם. אבל הבועה היא דווקא לא בגלל החזקים. תהיה טלטלה. נכון. כלומר, אתה מסכים שחלק לפחות מהשוק הזה הוא בועתי, כמו שחושבים כמעט 40%. מה שיותר מטריד, אנחנו כולנו פה בארץ, וכולנו ישראלים מדברים בעברית, מה שמטריד זה שהתופעה הזאת גם קורית. אז בואו נקדיש את 5 הדקות האחרונות לדבר על העובדים שלכם. האם CA שכר בהייטק עם תופעה חיובית? אז 40%, כנראה עובדי ההייטק שנהנים מ-CA שכר, סתם, אומרים שטוב שאלפי אנשים מרוויחים ולא רק קומץ יזמים. 40% חושבים שרמת התגמול הנוכחית קצת מוגזמת, ו20% אומרים שהחברות עלולות לעזוב את ישראל והתפתחות התעשייה תיעצר. האם הגענו, שלומי, לרמה גבוהה מדי של שכר בתחרות הפרועה לעתים, שמשתוללת בין הרבה חברות שצריכות לגייס יותר ויותר עובדים כדי להתכונן למועד ההדפקה? קודם כל, עוד פעם, בוא נקרא את הסקר הזה נכון. 80% אומרים, תקשיב, זה לא רע. היסטורית, אם אתה מסתכל על נתונים פיננסיים, חברות שעזבו את הארץ הן חברות שהגזימו, וקצב שריפת המזומנים שלהם אילץ אותם למצוא פתרונות זולים יותר. זה מחובר לגמרי למה ששאלת לפני. בא אליך משקיע, אומר לך, קח שווי לא הגיוני, קח צ'ק לא הגיוני, לך תביא את הטלנטים במחירים הלא הגיוניים. אל תחשוב שאתה יום אחד תמשיך להעסיק את אותו בן אדם, ווול סטריט או נסדק יסמכו לך על קצב שריפת המזומנים. אתה תגיע למצב שאתה עובר לכל מיני מדינות, ששם כוח התעסוקה יותר זול, ואתה תפטר עובדים, וזה קרה לנו ב-2001 בצורה מאוד סינית בישראל. הדבר השני שצריך להבין, זה שברגע שאתה בונה ליבה של חברה, אתה צריך לבנות אותה על הערכים הנכונים לגישתי. יש כאלה שיגידו, לך תשרוף תצמיח את החברה, אני לא יודע לעשות את זה. JFrog מבחינתי, כל עובד בחברה הזאת, ואני לא אומר את זה כקלישאת המנכ"ל, יש סט של ערכים ששום דבר בהם לא קשור בטכנולוגיה ולא קשור בכסף. וכל עובד שיגיד לי, תשמע, קיבלתי הצעה יותר גבוהה בחוץ, אז מה? זה נכון, זה נכון לכל העובדים של Monday, זה נכון לכל העובדים של JFrog. ומקבלים. אבל אם לא היית תחרותי ביכולת שלך להציע שכר לעובדים, הם כנראה לא היו נשארים אצלך לאורך זמן, ואנחנו שומעים על משכורות בשוליים אמנם של 50,000 שקל, של 70,000 שקל. 50,000 שקל זה לא בשוליים. יש, זה לא בשוליים. זה העניין. אני שמעתי על הייטקיסט שאמר, מול מצלמה, מקבלים הצעות ב-80,000 שקל, בתחומים מסוימים של הייטק, אולי זה בשוליים. תשמע, אני אגיד כזה דבר. לחברה צריך להיות compensation philosophy. נכון. וה-compensation philosophy לא יכול להיות מותנה שוק. הוא צריך להיות חלק מהאקוסיסטם, להבין מה קורה, כמה Monday משלמים, לעומת כמה JFrog משלמים, לעומת כמה Wix משלמים, כי כולנו רוצים את אותו טלנט, זה הגיוני. אבל אני צריך לבוא עם compensation philosophy שאומר, תקשיב, אני הולך להתחרות בשוק ללבל של ה-75%. ויש מנכ"ל אחר שיגיד, אני מוכן לשלם 120% לתביאו לי את הטלנטים. שניפגש עוד 5 שנים, הוא כנראה יעביר את כל הפיתוח שלו למדינה אחרת. ואנחנו נהיה פה. אחרי שהחברה הופכת לציבורית, אפשר גם לחלק הרבה פחות תגמול הוני לעובדים, נכון? הם שותפים פחות במניות, הם שותפים פחות באופציות, וגם זה מקשה על כושר התחרות, מול סטארט-אפים קטנים שמחזרים אחרי. נכון, אנחנו, בדומה להרבה חברות ישראליות, הקומפנסיישן, אבל בשונה מאוד מהאמריקאיות, הקומפנסיישן פילוסופי שלנו, זה באמת להעניק ל-100% מהעובדים, וזה כולל את עובדות המשק שנמצאות אצלנו, ועובדי המטבח, ומהפקידה עד המפתח הכי טוב בחברה ולמנכ"ל. הפילוסופי זה בדיוק אותו דבר, שכולם יקבלו, כל אחד לפי הלבל שלו והכל. מה שקורה שברגע שהחברה מונפקת והיא כבר, בכלל כשהיא כבר גדולה, היא כבר פחות מוכרת את החלום, כן? חלום הסטארט-אפ, בוא נרים משהו מטורף. אני פחות יכולה ללכת וכבר הוא קם, אבל יש עוד דרך ארוכה. אבל עכשיו אני כבר לא יכולה לתת תגמול משוגע באקוויטי, כי כבר השוק מסתכל עליי. הוא מסתכל על איך אני מדללת את בעלי מניות בחברה. ובסוף יש לי פול מסוים, למשוך ממנו, הוא יעלה עד רמה מסוימת, אבל כבר התחילו לשפוט אותי על פי כמות הדילול שלי, ואני, מה שחשוב לי, יהיו כאלה שקבלו יותר. תמיד יש מקום לסופרסטארס, אנחנו משאירים מקום לסופרסטארס, אבל בואו, רוב השוק הוא זה לא הסופרסטארס. משמרים להם מקום, אפשר לתגמל אנשים באמת טלנטד בהרבה, אבל רוב העובדים שיגיעו, יגיעו באמת בבנצ'מרקים שאנחנו יודעים בחוזון 75, אנחנו יודעים שאנחנו בסדר. אנחנו רוצים לתגמל טוב את העובדים. בואו ננסה לסיום, כי זמננו למעשה תם, אבל נגלוש לו כמה דקות. להראה קצרה. תרשי לי לא להסכים איתך. וואי, חוסר הסכמה ראשון. המחלוקות אנחנו אוהבים. סוף סוף אנחנו מייצרים קצת אקשן, לקח רק שעה. ההנפקה אמנם בכמות המניות, מסך המניות של החברה, היא בסדר גודל אחר לגמרי, אני מסכים. מצד שני, מה שאנחנו רואים, ב3-4 שנים הראשונות של חברות מונפקות, זה שהערך ההוני של המניות של העובדים הוא גבוה יותר. זאת אומרת, קיבלת פחות בערך, במספר האחוזי של המניות, אבל אתה מקבל המון כזה, זה מכפילים פסיכיים לגמרי. חברה, הנה, לדוגמה... חוץ שזה אגב גם נזיל. פתאום זה נזיל, פחות סיכון, פחות סיכון. עכשיו אני יכול למכור ברגע את המניות שלי. אני מקבל מניות, ברגע שהם וסטד בום, אני יכול למכור, אני לא צריך לישון אף אחד, אני מנהל את המון הבנקאי שלי. והנה דוגמה של חברה מצוינת, Monday, שהייתה שווה אתמול 6 מיליארד דולר בהנפקה, ושווה שנה אחרי זה 15 מיליארד, סתם אני זורק מספרים. ואותו בחור שרוצה לסחור, או תוכניתנית צעירה שרוצה לסחור, כנראה שהייתה צריכה לחכות 10 שנים בסטארט-אפ בשביל להגיע. נכון, נכון. ובגלל זה אני דווקא חושב שאחרי ההנפקה, התגמול ההוני דרך הרסיות הוא הרבה יותר מפתה טוב, אז אני רוצה לסיום, כיוון שכבר חרגנו, לשאול את שניכם שאלה זהה, אחרונה. נניח שיש לי סטארט-אפ קטן, ואני מאמין מאוד במוצר שלי, ומאמין שזה הדבר הבא, שהוא צריך לגמור כמניה בנאסדק. מה המדריך ליזם המתחיל או עצת הזהב שאתם יכולים לתת כדי להכין את הארגון, לשנות אותו, להתאים אותו בדרך לשם? תחשבו בגדול. תמיד תחשבו בגדול. אל תחשבו, כשאתם רוצים לזוז מהר, קודם כל, לא לתת לזה לעצור אתכם, כי לפעמים כשחושבים בגדול זה משתק. אז כן לחשוב על הדבר הבא, אבל לחשוב איך אתה כבר מוכר לאותם 1,000, לשלב בצורה הזו, אבל לחשוב בגדול, להאמין שאתה יכול ולעוף. יפה, שלומי? קודם כל, אני לא בטוח שהייתי מציע לך לעשות את זה. לא, בדיעבד לא היית הולך? אני כן, אבל זה לא בטוח מתאים. אני חושב ששני דברים הם המנבאים הכי נכונים לחברה שראויה להנפיק בעוד כמה שנים. אחד, מי האנשים שגייסת בין ה-20 ל-50 הראשונים? 5 הראשונים זה אתה והחברים שלך. בין ה-20 ל-50 הראשונים, הצוות המייסד הוא קריטי להצלחה. הדבר השני, טכנולוגיה אחלה, תחשבו איך אתם בונים ביזנס. כי בסוף, עם טכנולוגיה מהממת, אתה לא יוצא להנפקה. אף אחד לא משלם על דאונלודס בוול סטריט, אלא משלמים על רבניוז, והשילוב בין טכנולוגיה חדשנית ופורצת לבין ההצלחה העסקית שלך, זה משהו שלא מתחיל 10 שנים אחרי שבנית החברה, אלא מתחיל מהיום הראשון. וכמובן, תחשבו בגדול, התורה גם הסכמתי איתך בסוף. משפט סיכום שלך? כן. קודם כל להגיד לכם תודה רבה, דיון מרתק, שירן, מתן ושלומי, כל הכבוד. תודה לחברת JFrog שנתנה לנו ככה לבמה. האירוע. שבזכותו נפגשנו פנים אל פנים במשרדים בתל אביב סוף סוף. תודה לכם, קהל נכבד שהצטרפתם אלינו לשעה האחרונה. אנחנו מקווים לראות אתכם בוובינר הבא, ובבקשה בסוף הוובינר יהיה משוב זריז, נשמח לשמוע את הפידבק שלכם כדי לבנות תכנים מעניינים לפעם הבאה גם. תודה. תודה רבה לכולם. תודה. היה כיף.